מה יש לאנשים מירקות מכוערים? איזה שטחיות. רואים חציל עם צלקת. אתם יודעים מה עבר על החציל הזה? זה חציל לריאליטי. חובית זה אפרו של הטבע. אז היה לה bad hair day. So what? דווקא חמודה. אצלי הבעיה זה עם קשיות מפלסטיק. זה ציר הרשע. קשה סתם. אנשים באים, מבקשים ממני קש, מרגישים בהיי, ואז מגיעה הירידה, ואז הם רוצים עוד קש, ועוד קש, ועוד קש. אתם יודעים איזה תורות זה עושה לי בשירותים? אה, קפטל שחיים. שתדעי לך שהתפריט הזה ממוחזר. הוא היה פעם תחתית של בירה, שהייתה קבלה של מונית, שהייתה פעם נייר רפיה, שהיה פעם שקדים קלופים, שהיה פעם תפריט של מסעדה אחרת. סיבי, סיבי, זה כאן. זה בסדר. חומר ניקוי אקולוגי. הכל בסדר.